דרך החולחה לאלת כל יוזמתה עד ביתנו לנו אור וזל בלב מדבר כל יוזמתה עד ביתנו לנו עוד יותר לך עוד יותר איפה הצנים האלה? איפה פיץ' מיץ ועידו אלוני? שם בדרך החולחה לאלת ביוזמתה הברוכה יבולים ינו ובלום שם בדרך החולחה לאלת אך, מה זה המשקי חלב המדהים הזה? זה חומי! חומי? יותר מתאים לזה שלשולי! מצאתי דרך להתעשר! אנחנו נמכור את השוקו הזה בפונדק דרכים בזול ואז נמכור את השירותים ביוקר וככה נתעשר ונוסיף לקולקציה מוקה, מילקשק וצונץ בננה אלה יהיו הטעמים השיר הבא מוקדש לגרעין מגל וחרב שהעיזו, התמידו, הצליחו ורצינו לברך אתכם בברכת וולו! עד ביתנו לנו אור וזל בין